שלום לכם, ילדים מקסימים שלי. שלום לך, שבתאי. יש לך סיגריה. שלום לך, חגי. חגי, זה חגי, זה עם חת. חגי. שלום לך, טוויטו. למה אתה צוחק? לא, חשבתי, תגיד, אם אתה שומע, אנשים אומרים לך, דני, קח שטק. דני, שטק. אוקיי, היום אני אשאל אתכם שאלות על קולנוע. אחלה. טוויטו. מה הסרט שאתה הכי אוהב? אני אוהב את הסרט עם ליאונרדו דיקפריו על האונייה שטבעה. איזה סרט? תתנייק. שבתאי, איזה סרט אתה הכי אוהב? מאחורי הסורגים. למה? מזכיר לי את הילדות. הנה, אני אשאל אותך חידה בסרטים. תראה אם אתה יודע איזה סרט זה. איזה סרט זה, תראה. נערה בהפרעה? לא, תראה. איזה סרט? לגעת ביופי. תראה אם אתה יודע איזה סרט זה. זה נשק קטני! לא. אז איזה סרט? אנקונדה. רגע, בואו נדבר על הביקור בגן החיות שלכם, בסדר? כן, כן. שבתאי, מהי החיה שאתה הלכת לראות ראשונה? הלכתי לכלוב של הקופים. למה דווקא לקופים? הוא התגעגע לאמא שלו. טוויטו, אתה הלכת לראות את הפילים. אני הלכתי לראות פילים כי היה שם פיל שרוצה הופעה. איזה פיל? פיל קולינג. אני יודעת שאני הלכתי בגן החיות לאהובה. לאהובה. וראיתי שם סוס ערבי. איך אתה יודע שהוא היה ערבי? הוא זרק ערבי. תגידי, ליאת, אני לא מבין למה קוראים לטבת טבת. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? לקחתי כדור, זרקתי לו, לא טבת. את יודעת, אני ראיתי בגן החיות, ראיתי חמור שיש לו חוש מאוד מיוחד. איזה חוש? חוש שילינג. ילדים, חגי, טוויטו, שבתאי, אני פעם ראיתי דג מאוד מוזנח. לא, איך את יודעת שהוא מוזנח? היו לו המון קפקפים. לא מצחיק, לא מצחיק, לא מצחיק, לא מצחיק, לא מצחיק, תודה רבה לילדים. זה לא מצחיק, זה לא מצחיק, זה לא מצחיק.